שאלה ששאלו, מה החשיבות של שירי שבת? רבי נחמן מברסלב, בספר שיחות הר"ן, כותב שהקפיד מאוד מאוד על העניין של שירי שבת. אחד הדרכים שלנו להתחבר לאור ולקדושה של השבת, זה על ידי שירי שבת. נכון שכשאדם לא רגיל לזה, הרבה פעמים זה קשה לו. על כל פנים, אז להתרגל. הכוונה להתרגל זה כל סעודת שבת, מי שקשה לו. מי שלא קשה לו, כל המרבה הרי זה משובח. ומי שקשה לו, שעל כל פנים יקבל על עצמו בלי נדר, כל סעודה לשיר שני שירי שבת. ואז לאט לאט האדם מתחבר עם העניין של השירי שבת. הניגון, זה, השורש של הניגון הוא מאוד גבוה. ואפשר לראות את זה שאדם שומע איזה ניגון, פתאום איזה השפעה עצומה יכולה להיות עליו. והרבה פעמים אנחנו מרגישים, מהרגשה קצת מדוכדכת, חלושה, שומעים איזה ניגון שאנחנו מאוד אוהבים, וברגע אחד, ובשנייה אחת אנחנו במקום אחר לגמרי. זה בגלל שכוח הניגון, השורש שלו, הוא בא ממקום מאוד גבוה, מאוד משפיע. לכן, עניין של שירי שבת הוא מאוד מאוד חשוב, ומי שלא רגיל בזה עדיין, להתרגל. כמו שאמרנו, לפחות בכל סעודה שני שירי שבת, ולדעת את החשיבות ולאט לאט להתחבר עם זה יותר ויותר. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.